קדוש ונכבד. קהל קדוש ונכבד, אנחנו נדבר היום, נושא הכותרת תהיה אכילת בשר וחלב על שולחן אחד, לאחר מכן נדבר שאלות בענייני כשרות בעזרת השם ומה שהזמן יספיק. הטעם שחכמים גזרו, אדם שאוכל בשרי אסור שיהיה מונח על אותו שולחן חלבי, או שהוא אוכל חלבי אסור שיהיה מונח על השולחן בשרי. חכמים גזרו שמא יד, ולכן יבוא לקחת מהמאכל. חכמים עשו, וזה הלכה שפסוקה בשולחן ערוך יורה דעה סימן פ"ח. תודה רבה, יעבדו חמים. יש שאלה, אישה שהיא בתוך 6 שעות למאכל בשרי והיא מבשלת חלבי, האם יש חשש שמא תוך כדי הבישול היא תטעם? זה לא גזרו, לא גזרו. אבל מה שכן גזרו, כאשר זה מונח על גבי השולחן. איסור הזה נאמר לאו דווקא עליך, גם אם אתה אין על השולחן חלבי, אתה יושב לאכול בשרי ואשתך בן בית מישהו יושב לצדך ואוכל חלבי, אסור. למה? שמה תבוא לטעום ממנו, שמה הוא יבוא לטעום ממך. גם אם הוא אוכל חלבי ואתה אוכל בשרי, אסור. כשאני אומר בשרי, זה לא משנה עוף, זה לא משנה בקר. כשאני אומר חלבי, כמובן אין שום הבדל. ולכן צריך, אסור לאדם לאכול בשרי ולצידו השני אוכל מישהו חלבי. אלא אם כן, אני לא מכיר אותו. אני לא מכיר אותו. אם אני לא מכיר אותו, אין לי שום בעיה. למה? אני לא אבוא להושיט את היד מהפיצה שלו באמצע שאני אוכל שווארמה. זה א'. עוד יותר, אומר מרן, אם אני עושה היכר ביני לבינו, הכר, דהיינו, דבר שלא רגיל להיות על גבי השולחן בזמן הסעודה, כמו בהלכות נידה, מעדין מותר. מה אתה שואל? חזק ובר, נשמה, תמתין, תמתין, תמתין. לוקחים מחיצה של בית הכנסת בינך לבינה. קודם כל, אם כנראה שאתה אוכל בשרי, כי לא מתאים לך מה שהיא בשלה, נכון? או הפוך. טוב, טוב, בכל אופן להלכה, אם יש היכר על השולחן, משהו שלא רגיל להיות, תשים אותו משהו שיזכיר לך. יש עוד היתר, אם יושבים רחוק אחד מהשני, אני יושב בצד ימין, היא יושבת בצד שמאל, במרחק של 2 מטר. רואים, רואים, מה, גם לא לראות, רואים. מותר. אם יושבים במרחק, או אם יושבים איתנו עוד אנשים, גם כן מותר. בכל אופן, בסדר. עכשיו, לכן צריך להיזהר, יש מקומות, ישיבה, בקניונים, בכאלה מקומות, ושמה מקומות ישיבה, זה קונה פיצה, הוא קונה שווארמה, כל אחד מה שקונה, ואתה מתיישב שם ואוכל. כן, זה צריך זהירות. מה זה זהירות? אם אני בן אדם שאני לא מכיר אותו, זה בסדר גמור, אבל פתאום, בוא נשב ביחד, אני מכיר אותו. לא נפגשנו, ואני רוצה לשבת איתו, הוא אוכל משהו אחר, הוא אוכל פיצה, אני אוכל שווארמה, וכדומה, אסור. מה? כן. טוב, אני רוצה לדבר על שאלות שנשאלנו השבוע בענייני כשרות. יש כמה דברים שחייבים לדבר עליהם. מה אתה שואל? כן. כן. אין בעיה, אם אתה לא מניח את האוכל על המקום, אין בעיה. מצד האוכל בחוץ, כמו כלב, אדם שאוכל ברחוב, לא, זה לא נקרא רחוב. זה מקום מיוחד לאכילה. מקום מיוחד לאכילה.
תפסי, אל תהיה פרימיטיבי. רבותיי, התקשר אליי הבוקר, אני אתחיל מהסוף להתחלה, יהודי, יהודי חשוב, שעושים לו מסיבה מטעם העבודה, לא משנה, בתל אביב. והזמינו שם באיזה מסעדה, מסעדה בשרי, הוא שולח לי מה אתה אומר על הכשרות. אני אמרתי לו, תן לי את הטלפון של המשגיח. הוא אומר, זה מהדרין מן המהדרין. מהדרין מן המהדרין, אני שואל את המשגיח, של מי? של הרב גורולביץ מחבד. שם אחד השכונות של חבד, הרב שמע, לא משנה, אחד הרבני בחבד בתל אביב. אני שואל את המשגיח, תגיד לי, הרבנות המקומית, מה היא? רבנות מהדרין או רבנות רגילה? אמר לי רגילה. זה כבר לבד נדלקה לי נורה אדומה. למה לא נתנו לו מהדרין? אני אומר לו, תאמר לי, הבישול יהודי? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, מה כן? מי מבשל? מה לא, אני מדליק. זאת אומרת שאפילו לא יודע מה זה בישול ישראל. אז זאת אומרת, אני אומר לו, בישולי גויים? אומר לי, כן. בישולי גויים. אז אני אומר לו, בוא תגיד לי, אותו רב, איך הוא קורא לעצמו מהדרין מן המהדרין? איך הוא קורא? לא ידע מה לענות. לא ידע מה לענות. רבותיי, אבל לא משנה, מצאנו נוסחה קודם כל אומר לי, הבשרים שלך, הם גם למדו להיות רוגלטורים, להיות זה, הבשר של חבד והעופות של חבד. עופות של חבד עוד החרשתי, של הרב סטריצקי, בסדר, בדיעבד בסדר, אבל בשר של חבד לא יודע. הם עושים חלק לדעת מרן, אני לא יודע. אז אמרתי לו, אותו בן אדם, תקשיב, תבקש שיהודי ישים את הבשרים על האש, תבקש ללא בקר, רק עופות, והוא רחום יחפר. אני שכחתי לשאול על שמיטה, אולי גם שמיטה בעייתי. עכשיו, למה אני אומר את זה? ואני הולך בלי נדר לדבר על זה מחר במוסיוף שיעור שלם. תארו לעצמכם שיקומו פה מלא הפרטת הכשרות, שהם רוצים להוציא את זה מהרבנות. כל שלושה רואי בקר יקימו כשרות. אתם יודעים מה שילך? הנה, כזה דבר. מהדרין מן המהדרין. לא מהדרין ולא מן המהדרין. הם הולכים, ואתם יודעים מה שיקרה במקומות הללו? זה הפרטת הכשרות שהם רוצים לעשות. אני פעם, ואמרתי פה, כי התקשר ליהודים מנתניה, ואני רוצה לחזור בי. אני חשבתי שצוהר, כי אני מכיר מקום אחד, כן, הם בסדר. אתמול או שלשום שמעתי בחדשות ברדיו ערוץ חרדי שעלה הקליטו את ראש הארגון של צוהר בשם דוד סתיו, קורא לעצמו רב משוהם, לא רב ולא נעליים, לא רב ולא נעליים. אותו בן אדם חצוף, הוא בא ואומר, תקשיבו טוב, אומרים לו, מקימים בשוהם, איפה שאתה עלק רב, מקימים שם בית הכנסת רפורמי. אתה מוחה? אומר לו. מה אתה לא מוחה? אומר, אני אף פעם לא ימחה ולא יחתום על במחאות. לא נגד בריכה מעורבת, לא נגד חילולי שבת, לא נגד רפורמי. למה לא תחתום? כי אני חושב שצריך לקרב, לא למחות, לקרב. איפקי עליו בקע, אומרים אצלנו. זה בדיוק ככה. רשע מרושע. התורה אומרת למחות. הוא מנסה להיות יפה נפש. אלה הולכים להרוס את הדת במדינה. להרוס את הדת. אמר לי אחד שיש לו מוכר בורקסים. אומר לי, את שמע, אם הרבנות לא ייתנו לי, אני רוצה את הגבינה לא לעשות משולש. דיברתי עם רבנות צוהר, אמרו לי, אין בעיה, לא צריך משולש. אתם יודעים מה שהם הולכים לעשות? הרס. לא, אבל הם יסבירו לך שההלכה נאמרה בלחם, לא בבורקס. הולכים לעשות הרס וחורבן בדת. זה דוד סתיו, רשע. רשע. טוב, בואו נחזור לענייננו. קיבינימט. הלאה. שאלו אותי, בלנדר. שב. בלנדר, מוט. מוט של בלנדר, שעשו איתו שק חלבי. בואו נעבור, נו חבל הזמן. ורוצים אחר כך לעשות בו מרק אוף לטחון. אתם יודעים מה זה, יש כזה מוט של בלנדר. עם השקים, כמובן זה דבר קר, ועכשיו המרק אוף הבשרי לילד, זה גם קר, אין לי בעיה.
בשרי וחלבי, אבל חובה, מה לעשות? לשטוף בצורה טובה. לשטוף בצורה טובה. זה משנה אם האדבות מפלסטיק או מברזל? זה לא משנה. אם אתה קר, אתה שוטף בצורה טובה, אין לי בעיה. כמו כלים חד פעמים, או קופסאות חד פעמי, פלסטיק, האם אני יכול להשתמש בהם גם לבשרי וגם לחלבי? התשובה היא, אם זה קר, מותר גם לבשרי וגם לחלבי. למה? דבר שהוא קר, אין בו בליעה בכלל. דבר שהוא קר, אין לי בליעה, וזה בסדר גמור. קר, קר, אין לי בעיה. לא, אין לי בעיה. אין לי בעיה. חם, יש לי בעיה. כמובן, ללמד בבית, לעשות הפרדה בין כלים חלביים לכלים בשרים, גם בפלסטיק, אבל ניקיון היטב, חובה, חובה, חובה. עכשיו זה יקר, הכלים חד פעמי, זה חלק מאותו ממשלת הרשע, נבלים, נבלים, איך אמרו, כלבים מאכילים חתולים, כן, זה ממש ככה, אשכרה, כלבים מאכילים חתולים, בוא תענה אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לפני השואה, היה אחד הרבנים, שראה גרמני מנשק בעל חי, מנשק כלב, אמר אלה הכי גרועים, מסכנים היהודים, רמסו אותם בגסות, באכזריות, ואלה מאגודה לצער בעלי חיים, נבלות, נבלה טובה מהם, הם יבואו להגיד זיר פושט כלפיו, לא יותר מזה, בושה וחרפה, אין להם טיפת רחמים. מסבירים להם שהמעונות, נשים, נשות אברכים, מסכנות, יוצאות לעבוד. אם הם ישלחו למעון, לא שווה לצאת לעבוד. אתה חושב שזה מעניין אותם? אין להם טיפת רחמים. זה שר האוצר אוכל נבלות וטרפות. רשע מרושע. אבל יבוא היום שלו. כל כלב בג'ד יומה, יבוא היום של הכלב הזה גם כן. אין להם טיפה, אמן, אין להם טיפה רחמים. לא, מי שאוכל נבלות וטרפות, הוא נהיה רשע בגס רוח. הוא נהיה גס רוח. מעניין נכון? אבל, רבותיי, תבואו, אני אומר שוב, אלה ממשלת רשעים, הראש שלהם עם כיפת חצי שקל. טיפש, מטופש. הלאה, האם מועיל שגוי, שאלו אותי באחד האולמות, שגוי ישטוף את הירקות? גוי, הרי ידוע שירק, גוש כתיף מה שנקרא, צריך לשטוף אותו מחרקים. דרך אגב, אמרו לי שצוהר מכניסים גם ירק לא גוש כתיף. אני לא יודע, צריך לבדוק את זה. אני מחר לדבר על זה בלי ידע במוסיוף. נעשה סקירה בדיוק מי הם ומה הם. בכל אופן, לגבי, אתה יכול להישאר פה, לגבי שטיפת ירקות, גוי, האם מועיל שהוא ישטוף? התשובה היא כן. אם המשגיח יעמוד שם, יסתכל על השטיפה, עומד על גביו, אין לי בעיה. כן, הוא רואה אותו מכניס לשמן, לא חפיף אבל המשגיח שם. מה המשגיח עושה? עומד למה? ואם הוא עומד עליו, אין לי בעיה. אם לא, זה חפיף, התשובה היא לא מועיל. אם המשגיח עומד עליו, כן. כן, אם המשגיח עומד עליו. האם מועיל שגוי ישפוך מים חמים לבורגול? כתוצאה מהשפיכה הוא מבשל את הבורגול, האם זה נקרא בישול או לא? בורגול עובר, זה חיטה גרוסה, הוא עובר כבר תהליך ורק אחר כך עובר ייבוש. עדיף שגוי ישפוך מכלי שני, זה כלי שני, מכלי שני ישפוך את המים החמים, לא מכלי ראשון, ואז כלי שני אין לי בישול ואין לי בעיה בדבר הזה. קובה נבולסיה, האם אפשר שגוי יתגן את הקובות הללו? הבשר בפנים כבר מבושל, אלא מה? יש לי בעיה בבורגול שעוטף אותו. הבורגול כבר עובר בישול, מעיקר הדין לעניות דעתי אפשר לתגן על קובה נבולסיה על ידי גוי. סיגרים בפנים, אם זה תפוח אדמה או בשר, גם כן עבר תהליך בישול. יש לי בעיה עם העטיפה שלו. המעטפת
זה גם כן, בצקלים אמרו לי שזה כבר ראוי למאכל שליש. לא יודע אם זה נכון, אבל הקובה, לעניות דעתי, אפשר להקל בזה. באולמות נותנים אורז, היהודי שפך את האורז לסיר על האש, בסדר גמור, החמיר לדעת מרן. מי הניח את המים בתוך האורז? אתם יודעים, אורז, הפרסים בוודאי יודעים, אורז בלי מים, אתה לא יכול לבשל אורז. אז האם מועיל שאני היהודי שם את האורז בסיר על האש, ובא הגוי ושופך את המים? מים אין בו בישול לגוי, מים נאכל חי. מה אתם אומרים? האם הולכים אחרי מי שעושה את המים, שזה העיקר, או לא, מי ששפך את האורז? יפה, אז מה? כי האורז לא התבשל. יפה מאוד. לכן, לעניות דעתי, מי שצריך להניח את המים זה יהודי. אפילו אני אקל יותר מזה, גם אם גוי שם את האורז. גוי הניח את האורז. זה שום דבר, זה לא התבשל. אבל בא משגיח, בא יהודי ושפך את המים, אז זה מועיל. לא, על האש אני אדבר. על האש. הלאה. בתוך 6 שעות לאכילת בשר, יהודי שואל, הוא רוצה לשתות קפה הפוך, והוא מבקש מהבית קפה שישימו לו חלב על בסיס חלב סויה. האם מותר או לא? מה השאלה? היות והוא בתוך 6 שעות לבשרי, משתמשים, יש מקציף. המקציף, מה השתמשו בו לפניי? חלב. חלב. והוא בתוך 6 שעות. אז האם הוא יכול לשתות בתוך 6 שעות לאכילת בשר, לשתות קפה הפוך עם חלב סויה? מה יעזור? מה יעזור? אבל המקציף שם, אולי נשאר בו טיפי... שנייה. אולי נשאר שם טיפות של חלב. נכון. אז אני אמרתי לו כך, מי יהיה טוב לומר לו שידליק את זה על ריק, ינקה. הם מנקים את זה. הם מנקים את זה, אבל לחשוש, אולי נשארו כמה טיפות, לעניות דעתי זה בטל ב-60 ואפשר ואין בעיה. זה כמו שכתבנו בספר, אדם שמגיע, אתם יודעים, במקומות ציבורי סוכר. והסוכר, הרבה פעמים בשטיבלחים מכינים קפה, אחר כך לוקחים את הכפית אחרי שהרבבו עם החלב, ולוקחים סוכר. מה נהיה בסוכר? מלא גושים של מה? של חלב. זה לא ממש חלב. החלב בקוס בטל ב-60. לכן כתבנו שבדיעבד זה בסדר. לעניות דעתי גם פה זה בסדר. ברוקולי, דיברנו על זה לא פעם ולא פעמיים. חייב כשרות טובה. יהודי שואל, הוא פתח לימון ונראה לו שיש נגיעות של חרקים. אין בתוך הלימון נגיעות חרקים. מה שיש זה רק בבחוד, הקנימות. הקנימות זה צריך להקפיד. התקשר יהודי, הוא לומד יינן. יינן, איפה? בקצרין, ברמת הגולן. והוא אומר שהם נמצאים קבוצה שלומדים להיות יינן, ושם לוקחים אותם חלק מהלימוד לקרם. הם צריכים לבצור את הענבים, ואחר כך הם דורכים אותו, ואחר כך הם מכינים, ואחר כך הם תואמים, וכו' וכו' וכו'. מה השאלה? בתוך אותה קבוצה יש כמה שאינם שומרי שבת. הוא אומר, אבל הם לא חייבים לבלוע את היין. שהם יינן תואם, הוא מגרג... הוא בפה, כן, הוא מרגיש את הפיצוץ של היין, ואחר כך הוא פולט את זה. האם מותר? שאל אותי הרב של הבית הכנסת שלו, רב מגילו, פה בירושלים. אמרתי לו, לעניות דעתי מותר. א', הרב עובדיה כותב שהיום תינוקות שנשבו, הרבה חילונים, הם בפרט הספרדים, הם באים לבית הכנסת, מתחפים בנעילה ונתחפים בקוד נדרה, ואני בדקתי את זה לא מזמן, יהודי שעשה בר מצווה לבן שלו, ביקש תפילין. ביקש תפילין. אז אמרתי לו, תקשיב צדיק, מדובר לטקס. אמר לי, כן, אני אתן לך תפילין לטקס. יש גמח בבית הכנסת. אתה רוצה את שלי, קח את שלי לטקס. לא, אני רוצה שיהיה לילד תפילין.
זה תינוק שנשבע. יש בפנים, בפנים רק צריך להציט אותו. רגע, זה א', ב', הוא לא בולע. הוא לא בולע, והוא פולט את זה. להלכה אפשר להקל. איפה הבעיה? אני לא יכול עכשיו לקחת יין נסך, ולהגיד לו, אני לא בולע, אני רק בלשון, רק... אסור. נכון ששח לגבי אוף, שאני לא יודע אם יש מרה לאוף או לא, לא מוצא את המרה. אם אין מרה, אוף טרף. אומר השח עם הלשון, לפעמים המרה מתפוצצת ונמרחת. אז תטעם עם הלשון אם אתה מרגיש מרירות. מדייקים, לומדים מהשח הזה, שעם הלשון מותר גם דבר שהוא אסור לכאורה, מותר, כי הוא לא אוכל את זה. לכן אני חושב, אני יודעתי שאפשר להקל. טוב, קוטש שום, דיברנו על זה כמדומני פעם, קוטש שום, צריך תבילה, כן. כל הקוטשי שום פה בארץ שמוכרים אותם, זה מגיע תוצרת חוץ. איזה מפלסטיק, כמובן שאתה צודק ופטור, פטור. אני מדבר על הקוטש שום הברזל. חיה בתבילה עם ברכה. עם ברכה. אורז, לא צריך כשרות, דיברנו על זה לא פעם. אורז בפסח, מחמירים להשרות את זה, לשטוף את המים הלבנים, כי אולי זה עובר הברקה, אבל אורז מעיקר הדין לא צריך כשרות. יום שישי... כן. אדם שטובל, אין חיוב לטבול. זה אפילו לא מכילה, זה עניינים. אין שום עניין. אישה טובלת מברכת. כלי מברכים. אבל אדם לא צריך לטבול. יש כאלה שחושבים שאם הם יטבלו, הם בני עולם הבא. והם לא יודעים, ואני הולך לדבר על זה מחר בעזרת השם במוסף גם כן. לא, למה דברים טובים? למה? למה פה לא טוב? תקשיבו, אדם, אני מכיר סוג, לא רוצה להגיד, אברך, טובל, צדיק, הכל, הכל, הכל. הוא אומר לי, כמה שנים אני לא מדבר עם אבא שלי. רשע, מרושע, אתה חושב שיעזור לך הטבילות? יעזור לך הטבילות במקווה? יעקב אבינו למד תורה ופחד מהזכות של אסב של כיבוד הורים. פחד מהזכות שלו. אתה חושב שהמקווה יעזור לך? אה? לא הבנתי. מה הוא אומר? לא הבנתי. אתה צודק. אדרבה, נכון, נכון. אבל על זה נאמר, מדקדק בך, מזלזל בקריאת שמע. למען יאריכון ימיך, למען יטב לך. אנשים לא מבינים. לא מבינים, איתב לך, יהיה לך טוב. יש כאלה כבר איבדו את הרכבת, הרכבת היא כבר זהו, פספסו את הרכבת. אבל תדעו לכם, ההורים זה... ודאי. רב אחד אומר, היה איזה זוג שטיפלתי בהם, הרב אומר להם, תתרחקו מההורים, איפקי עלק בקע. מה זה תתרחקו מההורים? תתרחקו מההורים, אתה רב אתה... אז זה מה שאתה אומר להם? לא אמרתי דבק. לא אמרתי דבק. אמרתי, תתנתקו, לא, הוא אמר להם, סליחה, לא אמרתי להתנתק מההורים. אז זה הוא אמר להם, תתנתקו מההורים. לא, לא על זה, זה ודאי, זה פשוט, כן. אז מה כבודו שואל, מתרץ, דוחה או... כן. נכון, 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 אבל שלא יחשוב שאם הוא טובל הוא בן עולם הבא. יש כאלה, העיקר הטבילה במקווה, ואם הם יראו שלולית הם יכנסו לטבול. ואבא שלך, אתה מכבד אותו? חמיך יש אומרים מהתורה, אתה מכבד אותו? אז מה יעזור לך? זה טובל ושרץ בידו, מחילה.
תכבד את ההורים. מה זה קשור? קודם כל, יש סדר קדימה. אני סיפרתי לכם פעם, אחד פתאום התחיל להיות מקובל, עכשיו חזר בתשובה, נהיה מקובל, אין לי בעיה, מה אכפת לי? נער שלום ושאר הכוונות, וברוך אתה השם, לא דיברתי כלום, לא? בסדר. מגיע חג סוכות, הוא עומד לידי בהקפה, בהקפות עם ארבעת המינים, אני רואה אותו עם אתרוג הפוך. למה אתרוג הפוך, נשמה טובה? הוא אומר לי, זה דרך גידולו. אומר גידולו ככה, יא חביבי, לך תלמד ללכות נטילת ידיים קודם, לפני שתנפתח לשאר הכוונות. אחר כך אחד, לא, ונהיו לו תלמידים. תלמיד שלו, שאל אותי שאלה בלכות נידה. אמרתי, אני שמע, רגע, אני רק רוצה להבין, הפסק טהרה, שבעה נקיים, התחלתי לדבר איתו, לא ידע, לא יודע, מה הפסק טהרה, מה זה הפסק, לא יודע. נשאל, לפני שאתה לומד שאר הכוונות, תלמד ללכות נידה, ללכות נטילת ידיים, על מה אתה רץ? רץ. טוב, הלאה. ביום שישי יהודי מתקשר, קנה בשר מחנות, ואמרו לו שזה מחפול, זה המקום ללא כשרות. אמרתי לו, טוב, נו, אל תשתמש, לא, זה כבר יתבשל. מה אני אעשה איתו? לא, לא מירושלים, שתגידו, נו, אולי סומכים, אולי זה, מחוץ לעיר. אמרו לו, מחפול, לא, אל תאכל, לא לאכול, לא, לא לאכול. מבושל, לך תקנה משהו. לא קונים בחנות ללא תעודת כשרות. מה קשה להבין? ועוד בקריות, בחיפה, אני יודע מה שמו לו שם. בשום אופן לא. קיריים אינדוקציה. אנחנו, הספרדים, נוקטים שזה כמו זכוכית ואין בעיה. ולכן אפשר לעשות בשר אחרי חלה וכו'. בני אשכנז ובעיה בנושא הזה. רוצים לשים בשר ואחר כך חלב. צריך לדאוג ולבדוק שהאינדוקציה הוא נקי ויביש. לחמניות בשר, לאפות לחמניות בשר בתנור חלבי. מה אתם אומרים? לחמניות בשר, רוצים לאפות אותם בתנור חלבי. זה בוודאי, זה בוודאי, אבל פה השואל שואל כזה דבר, התנור היה בשרי, והוא רוצה לאפות חלות. האם מותר את החלות האלה לאכול עם חלבי? עוד הפעם, התנור היה בשרי, אשתו עשתה עוף, בשר לשבת, הוציאו את הכל, ניקו, והוא עושה עכשיו, לא עבר כלום, עברה שעה, הוא שם שם חלות לשבס, אשתו עושה חלות לשבת. האם מותר לאכול את החלות הללו עם חלבי? אנחנו בני ספרד, אם זה בתבניות נקיות, זה נקרא נותן טעם, בר נותן טעם, ומותר אפילו עם חלב לדעת הגרא יוסף. הבן איש חי מחמיר, לדעת חכם עובדיה מותר. דיברנו על זה, דיברנו על זה, הוא עכשיו מגיע לשבת להורים. אם אמא שלו אחת כזאת שהיא דווקא תעשה לו שהיא משקרת לצערי הרב, אם הכל כשר, אם הכל כשר, מה היא אוכלת נבלות וטרפות? לא. אז מותר לו ואין שום בעיה. אני דיברתי שיעור שלם, אמא אומרת לו כן, כן, זה מחפוד, קניתי לך רובין, מחפוד, הכל, מה אתה רוצה, גוש כתיף, גוש כתיף. יא חביבי, הוא מגיע שעה לפני שבת. הוא לא יודע, באמת היא, אמרתי כזה דבר פשוט. אמא, אישה נאמנת, אישה שהוא יודע, אם היא אומרת, היא עומדת במילה, אז זה בסדר גמור. אבל ברגע שהאימא משקרת, לצערי הרב, זה גם יכול לקרות, כן, כן, שלא יבלבלו, הכל אותו דבר, אין לה לעשות על שקר, אין לה נאמנות. מה לעשות? כן לבוא, אבל לא בזמן אוכל. או להביא את האוכל איתך, או אתה תעשה את הקניות, או תלך עם הקניות. אבל ללכת ו... רוצה לחזור. על זה האמת לי, אתה צודק. אתה צודק. אתמול, שלשום, דיבר איתי איזה אברך, ברוך השם, חיתן ילדים, אומר, הם באים. אמרתי לו, באים לאכול אצלך, תשמח. תסתכל על זה כמו כספי מעשר.
כספי מעשר הרי אם עכשיו בבית הכנסת ידפקו ויבקשו צדקה תיתן, כן. אז זה צדקה, זה בוודאי צדקה ואפשר, אין שום בעיה, כן. תפשיל של בשר מנהגנו כדעת מרן בבית יוסף להמתין 6 שעות. אתה יודע מה זה תפשיל של בשר? חמין, חמין שאתה אוכל את התפוח אדמה בלי הבשר, צריך להמתין 6 שעות. נכון. רבותיי, בפרשת השבוע נאמר על עשיו, ויצעק צעקה גדולה ומרה עד מאוד. יעקב גורם לעשיו לצעוק, מורי ורבותיי, מידה כנגד מידה. בשושן הבירה לאחר 1,000 שנים, יוצא חלציו גם צועק צעקה גדולה ומרה. תדעו לכם, פה בעולם הזה אין הפקרות. מה שאתה עושה לחבר שלך, לאח שלך, לאבא שלך, יעשו לך. אדם שמכבד את ההורים שלו, יכבדו אותו. אדם שמזלזל בפלונים, מצער אחרים, בר מינה זה יפגע בו. ואם יש לו זכויות, אז יפגע בבניו, הוא יוצא חלציו. רואים את זה בפרשה שלנו. אומר המדרש, זעקה אחת, הזיק יעקב לעשיו, ואיכה נפרא, בשושן הבירה שנאמר, ויקרא מרדכי את בגדיו וכו', ויזעק צעקה גדולה ומרה. הגם שמעשיו מוצדקים של יעקב, לא משנה, גרם לעשיו להוריד דמעות. מוריי ורבותיי, 3 דמעות הוריד עשיו, אומר המדרש, אחת מימין, אחת משמאל, ואחת נסתלקה לו בתוך עינו, לא יודע מה הפשט. אומר המדרש, והיא אכילתם דמעה ותשכמו בדמעות שליש. דוד המלך, כתוב בפסוק, אכלתם לחם דמעה ותשכמו בדמעות שליש. בורא עולם מאכיל את בני ישראל לחם דמעה עד היום. מה זה דמעות שליש? 3 דמעות שבצבצו מעיניים של עשיו. תדע לך, אם עד א' לומדים מפה 2 דברים, דמעות יש להם כוח עצום לתפילה. אדם, אין, גם אם השערי נסגרו לו, נחסמו לו, השערי תפילה, דמעות פותחות את כל השערים, כי זה מגיע ממעמקי הנפש. והיה לנו מקרה, וסיפרתי את זה, יהודי בן 32 לומד פה בישיבת מאור התורה, זה היה ערב חג השבועות, חג השבועות היה ביום ראשון בערב השנה, שנה, כאילו שנה שעברה, שבועות האחרון, הוא מקורב לאח שלי, היינו באח שלי עשה זוות הבת, לא משנה, הבחור הזה מ-32 הוא סוג של משבק, שמה של אחי, התלווה אליו. ואז אח שלי פונה לאבא שלי שיבדל לחיים ואומר לו, אבא, תברך אותו לשידוך, הבחור מ-32, לומד פה בישיבת מאור התורה, אני יודע את שמו, לא משנה, והוא המבוגר שבישיבה. אז אבא שלי אומר לו, וואו, הוא התייתם, התייתם מאמא לפני 50 שנה. אז אבא אומר לו, תקשיב, מחר כתוב בספרים שערב חג יש הערה בקברים עד חצות. תלך לקבר של אמא שלך, לא של רב פלוני, ואל תיסע עכשיו לאומן ולא לזה. פה, פה, לאמא שלך בהר המנוחות, תתפלל חזק, בטח תבכה, עד שתדע שתגיד לאמא... עד מתי? אתה תדע לבד עד מתי. הלך להר המנוחות, שטף את הקבר, לא במים, בדמעות, בכה, בכה, 12 שנה הוא בשידוכים, יצא עם 100 בחורות, שום דבר. בכה, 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 עד שהרגישו לא מסוגל. הלך. זה היה שבועות. שבועות, סגר שידוך ב... תמוז, התחתן לפני 2-3 שבועות. לא יאומן. לא יאומן. זה דרך אגב, זה קשור גם לכיבוד הורים, רואים מה זה אמא, אבל אני רוצה לדבר משהו אחר, רואים מה זה כוח של דמעות. דמעות, לא, אתה אין. וא', ב', אדם שאתה מצער אותו ומוריד דמעות ברמינן בגללך, מידת הדין ברמינן. כמה צריך להיזהר. מצייר את אשתו, מצייר את ילדיו, מורידים דמעות בגללך, צריך להיזהר, לא, בשום אופן. בשום אופן לא לעשות את הדבר הזה. יש
זוהר מפורסם על ההוא ינוקה, על הילד שאבא שלו נפטר, אמא שלו נפטרה ועכשיו אבא שלו נפטר. הגיעו תלמידיו של רשב"י, רואים את התינוק על, על אבא שלו, על הגופה בר מינן, ואומר, אבא אל תיקח לי אותו, לקחת את אמא, שלחת את הבנים תיקח לך, ולא הוסיפו לו 22 שנה, הוא בכה, אומר, יצא בת קול ואמר, ראיתי את הבכי, את הדמעות. יחיה את אביו, כן. זה מה שאומר הקדוש ברוך הוא לרחל, מיני קולך מבכי. תפסיקי לבכות, די, די. הבכי פותח הכל, אבל הבכי גם כן, אם אדם חלילה מצער את השני, כמה צריך להיזהר בדבר הזה, כמה. אל תצער את הזולת, דמעות זה מגיע ממעמקי הנפש, זה עולה, הגמרא אומרת, יהיה אדם, יהיה זהיר, תקשיב, יהיה זהיר בהונאת אשתו, לא לצער אותה. למה? אם הוא יתבכה בר מינן, כי מידת הדין על בעלה. מידת הדין על בעלה, הגמרא מספרת על אותו המורה, שאיחר לבוא הביתה, איחר. אשתו הורידה דמעות ערב כיפור, נפל ומת. מה, היא רוצה להרוג אותו? שואל הרב אלחנן וסרמן. ודאי שהיא לא רוצה, אלא שהיא רוצה שהוא יחיה. לא משנה, זה סכין, סכין חדה, סכין פוגעת, סכין חותכת. אפילו שאתה לא מתכוון, זה דמעות. ודאי, ודאי. רבותיי, בואו נתחזק בין אדם וחברו. הקדוש ברוך הוא, בזכות זה, ייתן לנו משלות ליבנו לטובה ולברכה, אורך ימים ושנות חיים, אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, פיכר עליהם את המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. Amen. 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 Amen.